חדש שהוצאנו לאור, ימי הצוהר, כרונולוגיה של התנועה הרוויזיוניסטית 1923-1949. הרשו לי לפתוח את הערב בדיווח על אירוע שהתרחש ביום 27 בדצמבר שנת 1923. בפגישה של 13 בני נוער במועדון אגודת הסטודנטים החשמונאי בריגה, הוחלט על הקמת הסתדרות של נוער ציוני ברוח דעותיו של ז'בוטינסקי בשם הסתדרות הנוער האקטיביסטי על שם יוסף טרומפלדור. מגוף זה צמחה לימים תנועת ביתר העולמית. בעקבות הפגישה חברו ארבעה חוגים של בני נוער, תל חי של תלמידי בית הספר העברי בראשות אהרון צבי פרופס, בית רימון של תלמידי בית הספר הגרמני, החוג של בית הספר הרוסי בראשות אנריך סוזייב והחוג של בית הספר היידישאי בראשות נתן מיכלין. העיקרון היסודי שעמד בבסיסה של הסתדרות זו היה להפוך לחלק מהגדוד העברי העתיד לקום בארץ ישראל. פעולות חברי התנועה היו בעיקר תרגילי משטר צבאי, לימוד השפה העברית וקריאה משותפת של העיתון רס וייט. רבותיי, אני קראתי לפניכם תיאור של אחד האירועים החשובים ביותר בתולדות התנועה הרוויזיוניסטית בראשית ימיה, אירוע הקמת ביתר, ברית הנוער העברי על שם יוסף טרומפלדור. בקרוב אגב ימלאו 90 שנה בדיוק לתנועת הנוער שלנו. ביתר כנראה הזדקנה מאז, אבל אל דאגה, היא מחדשת ומתחדשת משנה לשנה ותמיד נשארת צעירה. קראתי לפניכם את תיאור ייסוד ביתר מתוך אחד העמודים הראשונים של הספר שאני מחזיק בידי, כרונולוגיה של התנועה הרוויזיוניסטית ימי הצוהר, בעריכתה של דוקטור מינה גראואר שנמצאת איתנו כאן כמובן. אז ראשית לכל נברך את החוקרת שעסקה בריכוז, בניפוי, בבדיקה, בעריכה של מאות התאריכים והאירועים הקשורים בתנועת ז'בוטינסקי. היא עשתה זאת בעבודת נמלים שקדנית, שבוודאי נשמע עליה בהמשך הערב מפיה קודם כל, ומפי מי שליוו אותה במחקר הנחשוני הזה. לנו כמובן זה יום חג, יום של הישג נוסף למכון ז'בוטינסקי, שבו אנו יכולים לברך ולהתברך על מחקר חדש מיוחד, שהושלם ונתוסף למדף הספרים הלאומי, הגם שאנחנו לא מצפים שהוא יהיה בסט סלר בלשון המעטה. עכשיו אני פונה לסוף הכרך וקורא לפניכם אירוע מיוני 1949, אף הוא בניסוחה של העורכת. ברית הצוהר המאוחדת התאחדה עם תנועת החירות והוקמה ברית חירות הצוהר. על פי הסכם הייחוד, תפעל תנועת החירות במדינת ישראל, וברית הצוהר תוסיף לפעול בתפוצות. כמו כן הוחלט על הקמת מוסדות משותפים. הנהלה עולמית בת 12 חברים ומועצה עולמית בת 66 חברים. בראש ההנהלה העולמית הוא עמד דוקטור יוחנן בדר מתנועת החירות. מאיר גרוסמן לא הצטרף לאיחוד וגיבש סביבו קבוצת חברים שכינתה את עצמה גוש הצוהר. רוב חברי הקבוצה הצטרפו כעבור זמן לציונים הכלליים. ובכן רבותיי, בין האירוע הראשון שקראתי לבין האירוע האחרון שקראתי לפניכם, מפרידים 26 שנה, 26 שנה שנות קיומה של התנועה הרוויזיוניסטית, כאשר ראשיתה בתנועת נוער, המשכה ב-1925 שנת ייסודה כתנועה פוליטית, וסיומה לאחר קום המדינה, כאשר את מקומה תפסה תנועה, זה השם המלא, תנועת החירות בארץ ישראל מיסודו של הארגון הצבאי הלאומי בראשותו של מנחם בגין. אנחנו כאמור במכון ז'בוטינסקי גאים מאוד על מפעל מחקרי יוני זה שישמש בראש ובראשונה כלי עזר לכל החוקרים והמתעניינים בקורותיו של הזרם הציוני המדיני שהקים מנהיג ציוני רב זכויות וברוך כישרונות זאב ז'בוטינסקי בתנועה הציונית. הערב אנחנו נעסוק במהות הכרונולוגיה כשלעצמה וגם ניגע ב2-3 פרשיות מתוך הכרונולוגיה העשירה והמרתקת של תנועת ז'בוטינסקי שקמה כדי לחולל רוויזיה בתנועה הציונית. ואני מזמין תחילה לשאת דברי ברכה את יושב ראש הנהלת המכון, מר מרדכי שריג, בבקשה.